זמן כנסת, תודה שהצטרפתם. גם היום בשעה הקרובה נעסוק בכל העניינים הפוליטיים הבוערים, אבל כמובן נתחיל עם הקורונה, הערים האדומות, האם הם בדרך לסגר או לא. נשוחח נציגים גם במגזר הערבי, גם במגזר החרדי, נרחיב בנושא. נדבר גם על המחאות אתמול, משרד הבריאות היום מפרסם שלא התגלה אף חולה מאומת במחאות, גם בירושלים, גם בתל אביב. נשמע גם על זה, נדבר בהרחבה, וכמובן קוסובו, הולכים לעוד היסטוריה עם מדינה מוסלמית שתפתח שגרירות בירושלים. כל זה בהרחבה בשעה הקרובה. שלום להלל ביטון רוזן, שלום, שלנו, מה טוב. נשמע? ברוך השם. תכף נשמע העדכון שלך, יאיר לוי, עורך אתר פלורליסט, שלום. טוב. וחבר הכנסת אוריאל, בוס, אוריאל בוסו שס. שלום, צהריים טוב. מה נשמע? בסדר, ברוך השם. אנחנו רואים, אתה יודע, תכף ניגע בדברים, אבל המצב לא פשוט היום בוועדת חוקה, ראינו גם ככה חילופי דברים עם פרופסור גמזו. המצב לא נעים, המצב לא נכון והמצב לא מקצועי, ואני אומר את זה בלשון המתה. לעשות תוכנית רמזור, כשכל הזמן רמזור עומד על אדום, זה לא תוכנית, רמזור זה צריך להתחלף. דבר שני, רמזור, כשמדברים על אפקטיביות, כשמדובר עד 1,500, 2,000 נדבקים ביום, 3,000, בכל זאת עושים לאמץ את תוכנית הרמזור, זה לא נכון. כשאתה עושה סגר על עיר אחת, וימשיכו לצאת עובדי הוראה או לא לצאת, ולא לאפשר לתת לעובדי הוראה לצאת, כי אין עדיין איזה הסדר, ובצד שני אתה נועל עוד אלפי ילדים בבתי ספר אחרים ברשויות אחרות, כי אין מה לעשות, זה הדינמיקה של הציבור החרדי, אז לא עשית כאן סדר. לעשות סגר בעיר אחת כש בערך חצי קילומטר, קילומטר משם הקו אווירי, ואנחנו יודעים מה המרחק מבני ברק לתל אביב, שאנשים שם השתזפו בים ומסעדות, ותגיד להם, לא, כאן אין תחלואה וכאן יש תחלואה. זה לא נכון, זה לא מקצועי, וזה לא יכול לעבוד. ואנחנו יודעים שבסוף, שמענו גם כן את השר דרי, הוא לא אומר אמירות לא אחראיות, הוא אומר, אנחנו בסוף נלך לסגר מלא, אז מה אתה עכשיו הולך לעשות כאן בשביל לנסות על מי להפיל את הנושא הזה? ובכלל, הבדיחה שעכשיו אמרת, אי אפשר לקנות את זה. אין הדבקות בבלפור. מאיפה זה שאין הדבקות בבלפור? אני עכשיו חוזר מוועדת חוץ וביטחון, ששאלתי שם את המומחה במשרד הבריאות, אמרתי לו, תקשיב. הרי אנחנו יודעים שעל כל חולה צריך להיות 8 מבודדים. זה לפי המחקר שבמשרד הבריאות, היום יש 75,000 מבודדים על 24,000 חולים. זאת אומרת, ו-35,000 מתוכם זה חולים, זה מבודדים שבאו מחוץ לארץ, ואוטומט הם מבודדים. זאת אומרת, כן. יש לנו כאן בסביבות 35-40,000 מבודדים על 24,000 חולים. חסרים לנו בערך 150,000, 120,000 מבודדים שלא נמצאים, אז איך עובד? עובד האיכון של השב"כ, אנחנו יודעים שהם מסתובבים אצלנו, הם מסתובבים בלפור, לא מסתובבים. אני לא מבין את מה שקורה כאן. ואני הכי אומר, פרופסור גמזו, באת נתנו לה את כל התמיכה, השר דרי נתן את כל התמיכה לראש הממשלה, אין שום בעיה. תפעל מקצועית, מהיום הראשון שהוא הגיע, הוא עשה סיור כאן, סיור שמה, 3-4. מתי יש לך זמן לעבוד ולהכין תוכנית עבודה, ולבוא עם תוכנית מסודרת לציבור, כשעושה כל הזמן סיורים? בשביל לחבר את הדברים, הלל, דיווח שלך באמת על הערים האדומות, כרגע דיונים עם ראש הממשלה, צריך להגיד, אחרי יום של דיונים בוועדת חוקה, עכשיו ראש הממשלה קצת משנה את הכיוון. כן, ראש הממשלה ביקש להיפגש עם ליצמן, גפני ודרי, לפי מה שידוע לנו, לפני ועדת השרים. ככל הנראה, אם אני מבין נכון את התמונה, יש איזשהו ניסיון לבחון חלופות לסגר באותם ערים אדומות, ואולי בסופו של דבר ללכת למצב של הגבלות, מבלי ללכת לסגר מוחלט. אז זה ככה עדכון שאני יכול להעביר. אגב, אני מסכים פה עם מה שחבר הכנסת בוסו אומר, ואני אף מגדיל ואומר, וגם יש לנו תיעודי ארכיון לא כאלה רחוקים, מהיום שגם זו נכנס לתפקיד שלו, עוד במסיבת עיתונאים שהוא הציג את התוכנית שלו, אמרתי את דעתי, אני חושב שגם זו לא מתאים, אני חושב שגם זו מעבר לכך, הוא אמר את זה היום בקולו בוועדת הכנסת, כשהוא נכנס לתפקידו היו 1,800 נדבקים, היום יש 3,000, אחד מכל 10 בדיקות, סליחה, מכל 10 בדיקות יוצאת חיובית לנגיף הקורונה. פרופסור גמזו, אני לא יודע אם אפשר להגיד שהוא הצליח יותר, הצליח פחות, בדבר אחד בוודאות, הוא לא הצליח לשפר את רמת התחלואה. היום בכנסת מה הוא אומר? הוא אומר, מעבר להיותי רופא, מעבר להיותי אפידמיולוג, אני מעניין אותי הכלכלה, מעניין אותי החברה, מעניין אותי מה זה יעשה לנו, כל מיני דברים שאתה לא פסיכולוג. בוא נראה את רגע, נראה את הקטע של גמזו היום בוועדת חוקה. בואו נראה את הקטע. רגע, סיים עם משהו אחד לגבי האש שחבר הכנסת מלכיאל אמר.
אתה מקבל אש, אני מקבל ארטילריה. אני מקבל, תאמין לי, לא ראית דבר כזה. ולא רק מאוכלוסייה החברה החרדית. שם אני מקבל ארטילריה ומאורגנת, כן? מאורגנת שבן אנוש בדרך כלל לא יכול לעמוד בה. טוב, זה קטע אחר, אבל אומר גם זו שהוא מקבל ארטילריה, הוא מדבר על החברה החרדית. בכלל, ראינו שם חילופי דברים גם עם נציגים של החברה החרדית. בסופו של דבר, זה הולך להתנגשות. ממי הוא לא מקבל ארטילריה ולמה? מי כל כך מגן עליו? אנשים בעלי אינטרס כאלה ואחרים, אנשים שלצערי רובם גם מזוהים עם צד פוליטי מאוד מסוים. אבל נחזור רגע לדבר על הקורונה. המצב באמת לא טוב, המצב כרגע הוא באמת קשה. פרופסור גמזו כל הזמן מתגאה ומתפאר בזה שהוא נגד סגר, אפילו הוא אמר היום בכנסת, בהתחלה קראו לי מכחיש קורונה. אין שום צפי שב-90 הימים הקרובים התחלואה תצליח לרדת בצורה דרמטית. היעד זה לרדת, להגיע לאזור 400 נדבקים ביום. אז תראה, אתה חולק על כל הדברים שהוא עושה, אבל בסופו של דבר, מה אנחנו צריכים לעשות? אתה קראת פה הרבה פעמים לסגר מלא בכל מדינת ישראל. נכון. אז אתה אומר לא ערים אדומות, אלא סגר בכל מדינת ישראל. בקטע הזה אני מסכים עם חבר הכנסת בנט, שאמר שכדי לעצור תחלואה קשה, אנחנו גם למספר דו-ספרתי ואפילו חצינו אותו, היו 24 נפטרים ביום, נפטר בשעה, מדינת ישראל צריכה ללכת לסגר כללי, וסגר כללי שהוא תחום בזמן, שבועיים, שלושה, ברגע שנצליח לבלום משמעותית את התחלואה הקשה, אגב, אנחנו עוד שנייה כבר ב-400 חולים קשים, יש 9 בתי חולים במדינת ישראל שמעל 85% תפוסה, שערי צדק למשל על 114% כן. תפוסה, כל הדברים הללו הם כרגע הכרחיים. כמובן שיש לשפות את כל בעלי העסקים ואת כל מי שנפגע. זה לא או-או. חשוב לציין את הדברים האלה. עדיין מדינת ישראל לא הפעילה את המצב החירום הלאומי שאמור לשחרר הרבה מאוד כספי ביטוחים שעד כה לא נסעו ולא נכנסו מתחת לאלונקה. שאלה גם מי ישלם את הכסף הזה עוד שנים קדימה, הנכדים שלנו וגם, וגם הנכדים שלהם. יאיר לוי, מה, אני רוצה לקבל ממך את התחושה ברחוב החרדי. תראי, התחושות ברחוב החרדי הן מאוד מאוד חמורות. יש התארגנויות למחאות, אני רואה וואטסאפים. התארגנות וזעם מטורף. יש כל כך הרבה קבוצות וואטסאפ. אני ספרתי 7,300 משתתפים בקבוצות רק למחאה. וכל זה כשרובנו עם טלפון כשר. זאת אומרת, שתבין, זה כמעט 100% של אנשים שמשתתפים בקבוצות האלה, שרוצים להביע את המחאה. מתי המחאה מתקיימת? עכשיו עובדים על רישיון. הבנתי שהרישיון צריך להגיע בדקות הקרובות. ואם כן, זה יהיה כבר הערב, אבל המחאות האלה לא הולכות להיות קלות. כל כך אנחנו כבר רגילים, אנחנו כבר יודעים שישברנו את הידיים ואת הרגליים שם, אבל אני חושב שזו חובה אזרחית של כל חרדי וחרדי לצאת להפגנות האלה, כמובן תוך שמירת ההנחיות ושמירת החוק, וחייבים לנהוג באיפוק, אבל חובתם לצאת למחאה הזאת, כי די, נמאס כבר להיות, השפה ניסיון של השלטון של הממלכה, זה לא ייתכן שגם בגל הראשון התנסו על החרדים, קודם כל נעשה את הסגר בחרדים, ואז נשאל למה דווקא חרדים, בוא נביא את זה לשאר הציבור. אז גם בסגר השני רוצים לעשות את זה. אבל אנחנו רואים את הנתונים, כלומר הנתונים זהו, הנתונים לא נכונים, משרד הבריאות או פרופסור גמזו משחקים עם זה. כולנו יודעים את ביתר, את העיר ביתר עילית, ביום שני, בלילה שעבר, היו שם 165 חולים בלבד, ש-50% מהם בכלל נמצאים במלוניות מחוץ לעיר. זאת אומרת, כמה היו שם? 60-70 חולים בעיר, שזה, לפי כל הקריטריונים והפרמטרים, זה עיר ירוקה לכל דבר. המחאה היא נגד גמזו או גם נגד ראש הממשלה נתניהו והממשלה? תראי, הפנים של משרד הבריאות ושל מי שמטפל זה גמזו. אנחנו לא רוצים להתמודד כאילו לדבר נגד ביבי נתניהו, אנחנו עדיין בקואליציה שלו, אנחנו מאמינים בו, אז אנחנו יותר מעדיפים להתמקד בגמזו, אבל כולם מביאים את הקונוטציות ושגם ביבי פה בסיפור, ולכן יש את הזעם החרדי. יש לך גם טענות נגד דרי, נגד... לא, ודאי שלא, ראשי הציבור שלנו עושים את הכל, מה שהשר הרי דרי אמר... הם בממשלה? נאמר, אנחנו נהיה סאטמרי ונצא לא נהיה בממשלה וזהו, וניתן לפיד עדיף, אבל אני חושב שהזעם החרדי שיש כרגע, הוא לא זכור לי מעולם, אולי בתקופת שרית ושולמית אלוני שהיו במשרד החינוך, אולי אז היה כזה זעם. זה זעם מטורף שהוא עלול להתפרץ ולהגיע למקומות לא טובים. אני חושב שעל השלטון יתעשת מיד ועכשיו, והזכרת השר דרי, אנחנו כולנו מסכימים עם מה שהוא אמר, שהוא אמר סגר כללי לכל המדינה, בסדר, אנחנו לא נכנסים לרזולוציות. אם יש סגר או הגבלה שיהיה על כל המדינה ביחד, לא עלינו חרדים לבד. זה לא ייתכן שיצבעו אותנו באדום שאנחנו מפיצי מחלות. תודה. חבר הכנסת אוריאל בוסו, אני חוזרת אליך. אז מה באמת הדרישה שלכם בסופו של דבר? שיש סקר לכל מדינת ישראל? זו גם הדרישה של השר דרי?
לא, אני, קודם כל, את יודעת, אחד הדברים שמכעיסים, אתמול כשהשר דרעי אמר, אנחנו הולכים לקראת סגר, הוא דיבר על נתונים, על עובדות, הוא לא דיבר מה הוא ממליץ ממנו לעשות, ואז התחילו להגיד, אתה מקדם אג'נדה של הציבור שלך. כשהשר, אסף זמיר, דיבר לפתוח את השמיים, אמרו שהוא מקדם את מחזיר את הכלכלה ומקדם את התעופה, לא אמרו מקדם אג'נדה. כששרת התחבורה דיברה להגדיל את התחבורה הציבורית, לא אמרו שמקדם אג'נדה או סקטואלית. כשהשר דרעי מדבר בקבינט על לשנות קריטריונים, למשל, כמו שהוא דיבר, אנחנו עכשיו מדברים על בלפור שאין הדבקה. ריבונו של עולם, למה אתה לא אומר לי, תפילות בשטח פתוח, אין הגבלה רק כשהם רחקים? למה אתה לא אומר לי את זה? אז תגיד, אז למה השרים... מדברים שבועיים, שלושה, אנחנו מדברים רק על אומן. כשאומן, זה רק שבועיים יהיה ראש השנה, ואם יהיה בעיה, זו שבועיים אחר כך, עוד לא ידענו שום דבר, וכמו שהוא אמר, אז בינתיים נתוני התחולה העולים, ופרופסור גמזו לא עשה שום דבר, אבל לפחות היה נושא לדבר עליו אומן, ואז זה משליך, באופן אוטומט מקטלג אותך אומן, אז החרדים והכל. את יודעת מה המשמעות עכשיו לבני ברק? זה למוטט את הכלכלה ולפגוע, ואני מקבל היום מאות פניות ממאות אנשי צוות שלמשל עובדים בפתח תקווה, וגרים באלעד וגרים בבני ברק. איך אנחנו נבוא ללמד את הילדים שלכם? אין אפילו אישור מסודר שאנחנו צריכים לחצות ברגע שיש מחסור. תגיד, הנתון הזה של מישהו שגר בבני ברק ולומד ב... חד וחלק. נגיד, גר ביתר עילית, לומד בבני ברק, עדיין יש שם את כל הארגון שלה? כן, זה דוגמה. למשל, יום שישי דיברו על 200-250 בחורים שנמצאים בישיבה בכרמיאל, רשומים בבני ברק, אבל הם התבררו כחולים, נמצאים שם סגורים כמו מלונית, אבל עדיין רשומים בכתובת בבני ברק, נמצאים שם. אף אחד עוד לא מצא את הנוסחה. גם עכשיו, אנחנו מדברים על זה כבר חודשיים. גם עכשיו לא מצאו את הנוסחה להוציא אותם. אז ריבונו של עולם, אתה אומר לראשי הרשויות, תעודדו את הציבור שלכם להיבדק, תעודדו את הציבור שלכם ללכת למלוניות, בסוף אתה משאיר אותם אותו דבר. בגלל הרבה בדיקות, אז מגלים הרבה חולים, שאגב, אני בטוח שהם יבדקו, ויעשו לכל מפגיני בלפור בדיקות, בבת אחת תראי כמה חולים שיש שם, אבל אצלנו עשו בדיקות. הילדים שלי... אני רק אחבר את הצופים. יערה, הילדים שלי הלכו לסגר מרצון. הם כבר שבועיים לא ראיתי אותם, ואני לא אראה אותם ביום כיפור. יש לי שתי בנים שאני לא אראה אותם, וכשאני בא לראות אותם מרחוק בזמנים מסוימים, זה מעבר לגדרות, הסגר מרצון זו אחריות אמיתית של הציבור. כן, בישיבה. זו אחריות אמיתית של הציבור. אז תן לי רק לחבר את הצופים. ובסוף מפילים את כל התחלואה לציבור החרדי. זה לא נכון, ואני חושב שפרופסור גמזו, יש לו חלק גדול באשמה הזו. אז אני רק אחבר את הצופים. אם למשל יש ישיבה בכרמיאל, מי שנכנס לשם, הוא נפשר שם עד יום כיפור, ולכן גם מי שנמצא חולה, זה כאילו בתוך מלונית בעצם, בתוך סגר, ולמרות שהוא נמצא למשל בכרמיאל, לדוגמה בכרמיאל, הוא נספר בגלל שהוא יושב בבני ברק, כאילו הוא נמצא בבני ברק. יש עוד 200 באלעד שנמצאים בישיבה סגורה, גם אלה שבמלוניות קורונה, המוגדרות מלוניות קורונה, הכתובות שלהם בבני ברק הם עדיין רשומים כחולים בבני ברק, חולים פעילים. אז מה הדרישה מגמזו? שיתפטר? אני לא בכלל, לא, לא, זה כבר אחריות של השרים שלנו שיושבים ויודעים מה לבקש, מה להגיד. אני מבקש ממנו שקיפות. אני, את יודעת מה, אם אני יועץ שלו, אני אומר לו, תיכנס, קיבלת את התפקיד, קח שבוע, שבועיים. תלך למשל לבלפור, שים כובע, אף אחד לא מכיר אותו עד לפני שבועיים, אף אחד לא הכיר את הפרצוף של האדם הזה למשל. שים כובע, תעמוד מצד, תסתכל מה קורה בבלפור, תכין דוח, תחזור הלאה, תכין דוח מסגר על הכל, תביא שקיפות על הרשויות, תראה מה קורה בקניונים, תראה מה קורה בחניודה. אני שבוע שעבר טיילתי ביום שישי בשוק מחניודה, בשביל לראות מקרוב אם זה אמיתי. תקשיבי, זה לא הגיוני, את יכולה להגיד לי אלף פעם לא, אנשים צפופים, אתה לא יכול לא להתחכך אחד בשני, גם כן אם תשים אלף פעמים מסכות, ואחר כך אתה חוזר, תאמר אנשים, אל תפעלו יותר מ-20 איש בשטח פתוח או בשטח... חבר הכנסת בוסו, למה השרים שלכם, ואני שואלת גם לגבי שרי הליכוד, לא הופכים שולחנות ואומרים לא תהיינה יותר מחאות ולא תהיינה יותר התקהלויות בכל מקום ולא רק אצל החרדים או במגזר הערבי? אני חושב... למה? אני חושב שהשרים שלנו יודעים... אז שבגעת תקחו את האחריות אם זה בגעת. יודעים בדיוק את הפעולות הנכונות מה לעשות. אנחנו מביאים את הכעס שלנו, החוסר שיתוף פעולה עם ראשי רשויות החרדיות, כשהם שיתפו פעולה בצורה נפלאה, גם בקריית יערים טלסטון, תסתכל מה הם עשו שם. יש שם בסך הכל 8 חולים פעילים במקום, אתה הולך לכל המקום הזה, עיר אדומה. זה לא נכון, זה לא הגיוני. תראה מה קורה בבית שמש, תראה קורה בבני ברק, מקומות אחרים, בביתר, כמו שהוא ציין. אין שום היגיון למספרים ולתוכלית הרבה. תגיד, אתה גם נמצאים בשיח עם הציבור שלכם, אני מניחה. אתם מנסים יותר, אתה יודע, בכל זאת, שמירה על ההנחיות, זה דבר שהוא מחייב, למרות שהמגורים הם בצפיפות, והמשפחות מרובות ילדים וכו', אנחנו מכירים, אבל בכל זאת, מדברים איתם, מנסים גם להרגיע ברור שמדברים איתם, אבל אנחנו פשוט, לא רק שמדברים איתם, אנחנו מזדהים איתם. ההנחיות אצלנו הן מוקפדות. אבא שלי, יהודי בן יותר מגיל 80, שבשבילו, בחיים שלו, לא הפסיד מניין, וכשבפסח סגרו את הבתי כנסת, כשאמרו כל הארץ סגר, אמרו אמן, והתיישרנו עם זה, אף אחד לא התלונן. אבל גם עכשיו הוא מתפלל מתחת לבניין, בחום 35-40 מעלות שהיה בשבת ביום שישי. הלכתי להשתתף איתו באחד התפילות בשביל לכבד את אבא.
הייתי שם חצי שעה, אמרתי לו, אבא, אי אפשר, זה לא הגיוני, אבל בשביל לשמוע על הבריאות שלו ועל הנחיות, הם נמפלים במקומים פתוחים. אז אני שואל אותך, אחר כך הוא יחזור, יראה במסך אלפים במחנה יהודה, אלפים בתל אביב, ותגיד לו, לא, פה זה מדבק, פה לא מדבק. מה אני אסביר לאנשים? תראה שקיפות. על זה הדבר הראשון שפרופסור גמדי דיבר. שקיפות וקריטריונים שוויוניים, אנחנו לא רואים את זה, וזה מקור הכעס. מה צריך לעשות עם אותם מחאות? תשמעי, אני לא יודע להגיד למחאות, אני חושב שצריך לתת מתווה אחד מסודר. תעשה סיור בקניונים, תעשה סיור עוד פעם במקומות אחרים, תביא תוכנית אחת מוסדרת, תגיד בשטח פתוח אין הגבלה, בשטח סגור יש הגבלה, שהייה של רבע שעה, הגבלה כזאת, שהייה של שעה, הגבלה כזאת. תן לי קריטריונים, אני אדאג לבוא את זה לציבור גם ולשכנע אותו ולהגיד לו שיש פה היגיון. היום אין לי שום היגיון שמתקבל על הדעת שאני אסביר לו בשביל לבוא לציבור שלי. טוב, אתם תיקחו חלק באותן מחאות, אתם יודעים מה קורה בשטח כרגע. המחאות שלנו, א', זה בוועדות, נלחם, אבל אני חושב שאנחנו נהיה חלק מהמחאות, כי אנחנו חושבים שהן מוצדקות. כן. בסדר, אלל, אני רוצה לסיום, אני מבינה ככה מתדרוכים של גמזו, אני לא יודעת אם יש לך את הנתון, אבל אני מבינה שמשהו כמו 28% מכלל המאומתים זה מגזר ערבי, 22% מגזר חרדי, איפה עוד 50%? יפה, חילונים, אבל, או מסורתיים, איך שאת תקריא לזה. אבל חשוב להבין, 22% מהמגזר החרדי, זה לא כזה חסר פרופורציות לעומת גודלם באוכלוסייה. אם אני לא טועה, יש משהו כמו 16% שמגדירים את עצמם דתיים אדוקים במדינת ישראל. אז יודעת, זה לא פער כזה מטורף. לא, אני גם שואלת את עצמי אם עכשיו שירות... רגע, בדיקות היזומות. אצלנו עשו בדיקות יזומות מה שלא עשו בציבור הכללי. לא, אני אומר שאומרים... אצלנו עשו בדיקות יזומות, כל אלה שנכנסו לישיבות, 20-25 אלה בחורי ישיבות, שנכנסו עכשיו לישיבות לקפסולות, עשו בדיקות יזומות, שזה לא קרה בציבור הכללי. לא אמרנו, גימנסיה למשל לא עשו בדיקות יזומות. אם לוקחים את חלקם של החרדים באוכלוסייה, לעומת אורח החיים שלהם, נתוני ההדבקה שלהם הם סבירים לחלוטין, חשוב להגיד את זה. לגבי מה שאת אומרת, אנחנו מכירים, אנחנו מסתובבים, מסעדות מלאות, ברים מלאים, מועדוני לילה שפועלים בצורה מחתרתית, ואנשים אומרים באופן גלוי, לא מעניין אותי ההנחיות, אני עושה בעסק שלי מה שבא לי, אני לא מקור להדבקה. אני תיעדתי שם בערך. סליחה שאני מפריע, ביום חמישי האחרון בלילה הייתי גם בירושלים, גם בתל אביב, בשביל לתעד את זה, כמובן בסוג של הסוואה, בתל אביב בכלל הם לא שמעו על קורונה, אין שם מסכות, אין שם כלום, הם יושבים שם באלפיים, בהסדרות רוטשילד, מטורף, לא במחתרת כמו שאתה אומר, על מהמקפצה יושבים, שוטים, מהשנים מחובקים, זה מטורף, במחנה יהודה קצת פחות, אבל גם במחנה יהודה, אלפים חגגו בחמישי בלילה, וכולם, ופרופסור גמזו מתמקד עדיין רק בחרדים. אני רק רוצה ככה אתמול להתראיין, במהלך סוף השבוע, פרופסור חזי לוי, מנכ"ל משרד הבריאות, ואמר, ההפגנות ההמוניות הם בדרך ש נערכות, הן סכנה חד וחלק. נראה כי כלומר, כן. זה אמר המנכ״ל, אבל משרד הבריאות היום אומר משהו. יראה, כן? נראה כן, שכרגע נתניהו דחה את ועדת השרים, שאמורה לאשר את הסגרים, ייתכן שהדיווח שאיתו פתחנו את התוכנית, כנראה הולך לכיוון הזה, שייתכן שבסוף לא יהיו סגרים. הוא דחה את ועדת השרים כדי להתייעץ, כדי להתייעץ יותר על... סגר שאמור להיות מהיום ב-12 בלילה, ככל הנראה לא יתקיע. אני שמח, ראש הממשלה היה קצת קשוב כרגע לקריאות ולנתונים ולעובדות, לא לאג'נדות. אני לא חושב שמדובר פה מלחץ פוליטי. זו הטעיה, פשוט הציבור כרגע הציג נתונים. אגב, השאלות שנשאלו בוועדת חוקה, חוק ומשפט, פרופסור גמזו, כמו שאמרת, האם אתה יכול להסביר לנו למה המספרים האלה עדיין רשומים על העיר כשהם לא נמצאים? הוא לא ידע לענות על זה. אנחנו מדברים על זה פה, באולפן הזה, ישב פה ינון אזולאי, חבר הכנסת, 3 חודשים אנחנו מדברים על הדבר הזה. לא מצאו את הנוסחה. פשוט מדהים בעיניי. חבר הכנסת אוריאל בוסו, ש"ס, תודה רבה שהגעת לאולפן, אלי ביטון רוזן, יאיר לוי, תודה לכם גם. פרסומות, חברים, מיד חוזרים עם ההפגנות, נדבר קצת על ההפגנות. חזרנו, חברים, דינה דיין מצטרפת עלינו. שלום, ירונת. מה העניינים? השתבח שמו, הכל בסדר. ימים לא פשוטים. בואי, תדעת מה, תני לנו גם את האינפוט שלך על כל מה שקורה במזרח החרדי. תראו, ברגעים האחרונים נתניהו התקפל, אני חושבת שזה... לא התקפל. דחה את ועדת שרים, הוא ממשיך בהתייעצויות. דחה את ועדת השרים, ממשיך בהתייעצויות. תראו, אני מרגישה שיש פה באמת, דיברנו על זה בפעם הקודמת שהייתי איתך, שאין האחדה.
צריך שיהיה פה האחדה. אני באה ממקום מאוד מסורתי. נשים רואים את ההפגנות. אני אומרת את זה באמת, ואני אומרת את זה בלב כבד. אני גם רוצה שכולם יפגינו, ואני אשמח וכולי, אבל אתה רואה הפגנות כאלה, ומצד שני, אתה לא יכול ללכת לבית כנסת כמו שצריך. אתה לא יכול לעשות פעילות כמו שצריך. אני רואה עיתונאים. אז יש פה משהו. את יודעת, עיתונאים, אביעד גליקמן ובריינר, כותבים את הדברים האלה שבהפגנות... אני שמעתי גם היום בבוקר. זה לפעמים, זה לדפוק את הראש בקיר ולהגיד... שימו את הפוליטיקה רגע בצד. זה לא עניין פוליטי עכשיו. אתה רוצה לעשות, אתה רוצה לייצר מצב שהציבור ישתף פעולה. אנחנו באמת בעת מאוד קשה. 3,000 נדבקים ביום, חברים שעובדים בבתי חולים אומרים לי, אנחנו על סף קריסה, זה יגיע. אנחנו לא רוצים להגיע למצב שאנחנו נצטרך לבחור את מי לאנשים, לבחור במי לטפל, חס ושלום, שלא נגיע למצב הזה. עכשיו, אנשים רואים בעיניים, אגב, במוצאי שבת. אגב, אנחנו קרובים לשם, לפי הנתונים אנחנו קרובים. אנחנו קרובים, אנשים רואים בעיניים, במוצאי שבת, אלפי אנשים מצטופפים, בלי מסכות, עם מכתזיות, עם כל הבלגן, באטרף. אין מכתזיות. זה לא משנה, רגע, אבל זה לא משנה אם יש שם מדבקות או אין שם מדבקות. כי בסוף בן אדם אומר לעצמו, אם אני רואה את הדבר הזה, איך בכלל מעיזים לבקש ממני לעשות משהו ב... איך אפשר לאכוף עליי לעשות משהו אחר? עכשיו, אני יודעת את זה, אני קוראת לחברים שלי בשמאל, חלק מהאנשים שמנהלים את ההפגנות האלה, זה אנשים שאני מעריכה, מכבדת, באמת חברים טובים. תתפסו, טיפה, אנחנו לא בזמן בחירות, אני אומרת שאני שמחה שיש לכם אחלה פסטיבל שם, זה לא הזמן, זה לא הזמן עכשיו. טוב, אלל, תשמע, אנחנו ראינו במהלך סוף השבוע, פעם ראשונה, מתחילים להתבטא חברי כנסת ושרים, גם חבר כנסת זוהר, גם השר יולי אדלשטיין, מתחילים להתבטא בנוגע לעניין הזה של צריך לשים את ההפגנות באיזושהי פרופורציה, אולי לעשור, אולי לדאוג שם לריחוק, משהו לעשות עם הדבר הזה. הם לא עושים אבל כלום. כרגע... מפחדים. כרגע זה לא מגיע לשום דבר. הם לא עושים כלום. יודעת, זה לא רק על סוגיית ההפגנות, על הרבה מאוד דברים. נבחרי הציבור שהם משויכים לצד הימני במפה, לא עושים שום דבר, כמו דגים. אני לא עכשיו עשיתי את הדיון לענייני מערכת המשפט וכדומה, שהם יכולו לדפוק על השולחן ולהתחיל להשפיע. כן, אבל פה זה קורונה, זה... גם על הקורונה. זה אפילו לא עניין של שמאל ימין. תיצור רגע מהדיון הזה, זה לא הדיון בכלל. אבל מדובר על הפגנת שמאל. אבל אתם מבינים שהפכנו את כל הסיפור של הקורונה לסיפור פוליטי. ממש לא. לא, לא, לא. זה סיפור פוליטי. לא. אני אומרת, זה סיפור פוליטי, זה סיפור שלי. יש לנו את גבי אשכנזי, תכף נראה את הדברים של גבי אשכנזי, דברים שהוא אומר גם, כותב עוד פעם על המחאות וכו'. איך שהוא, ואמרתי, שמות של עיתונאים בכירים, שהם אומרים, אין נתונים, אז אם אין נתונים, אז תסבירי לי, את נציגת השמאל. אני לא מצליחה להבין. אני דופק את הראש בקיר, אני אומרת, לא יכול להיות. מדובר באנשים הגיוניים, עם ראש על הכתפיים. איך אתם יכולים לראות את ההתקהלות הזאת, את ההתחבקויות והנשיקות וכל זה, ולהגיד שאין הדבקה? בסופו של דבר זה מוביל למצב שכרגע אין לגיטימציה לסגר בערים החרדיות. אין. אנחנו לא בלגיטימציה. בוא נראה את הדברים של גבי אשכנזי. כן, שר החוץ. לא אתן שתיפגע זכותם למחות ולהפגין, ולא אתן שתיפגע זכות של הציבור לדעת באמצעות דיווח עיתונאי מלא וחופשי ללא מגבלות. פעלתי והתעקשתי על החופש לאפשר הפגנות ומחאות בעת הזו. זוהי זכות בסיסית של כל אחד מאיתנו להביע את דעתו, גם בעידן קורונה. אנחנו בלופ. זה אמירות של אנרכיסט. הוא שר החוץ במדינת ישראל. נכון. זה אנרכיזם. לופ. והמצב, תבינו עוד פעם, בסופו של דבר יש פה חולים, יש פה חולים קשים ויש פה מתים. עברנו את 1,000 המתים בחצי שנה. זה, אני מנסה לחשוב מה היה קורה אם היו 1,000 מתים חס ושלום מתאונות דרכים בתקופה הזאת. המדינה הייתה רועדת. אנחנו לא שומעים על המתים האלה. תשימי לב, התקשורת מסתירה אותם. לא מספר את הסיפור האישי שלהם. כמעט לא מדברים עליהם. זה לא נכון. זה הסבתים והסבתות של כולם. הלל, זה נכון מאוד. זה נכון מאוד. את מכירה את הדעה שלי על קורונה, וגם יערה מכירה אותה היום השאר בידיעות אחרונות. היה 1,000 מתים עם השמות של כולם. בערוץ 20, בערוץ 20, דואגים להדגיש את הדבר הזה. אז התקשורת, אנחנו צריכים להסתכל על כל התקשורת, לגבי הדבר הזה. ולגבי מה שאמרת וגם מה שהערה אמרה. המטרה היחידה של הפגנות השמאל מחוץ לבלפור זה לייצר אנרכיה. מבחינתם, אם מייצרים הדבקה, זאת מטרה. חשוב לשים את הדברים על השולחן. מבחינתם, אם יצליחו לגרום פה לכאוס טוטלי, להאשים את הבן אדם שהם קוראים לו הנאשם מבלפור, הם השיגו את המטרה שלהם. הם רוצים להפיל שלטון, הם רוצים לעשות בלגן במדינת ישראל, והם מצליחים לעשות את זה בצורה מצוינת. בעת רגילה, בזמן רגיל, אהלן וסהלן. ברור. שאלה בכלל. תפגינו בכיף, אני איתך, הכל סבבה. כרגע, אנחנו בתקופה
שאני חושבת שהם בעצמם, זאת אומרת, ההתעלמות מהזמן המורכב הזה, וזה שהופכים את זה, שוב לשאלה פוליטית, כמו שגבי אשכנז, אני אעמוד על זכותם, כולנו נעמוד על זכותם, אין פה שאלה בכלל. זה זכות, אבל לא עכשיו. השר לביטחון הפנים מוריד הנחיה לשוטרים שלו, לאכוף את הסדר על פי מה שמשרד הבריאות הנחה. זאת אומרת, אם יש התגודדויות, בניגוד להנחיית משרד הבריאות, מדובר על התקהלות לא חוקית, ותפזרו אותה. המטרה של המשטרה לשמה היא קמה, זה לאכוף את הדמוקרטיה באמצעות הלימוד. המסמך של הפרקליטות, לפני שבוע פורסם המסמך של הפרקליטות, ממש כובל את ידי השוטרים. ראית אתמול שוטרים, ממש חוטפים מכות, אם אין לנו את הקטע, תכף גם נראה אותו. ממש שוטרים חוטפים מכות, פורצים שם מחסומים. נכון. אז בוא, אבל אני אשאל אותך, איפה השרים? הרגע הפניתי את האצבע המאשימה. איפה ראש הממשלה בעניין הזה? הרגע הפניתי את האצבע המאשימה, הוא בסוף הדבר עומד בראש המערכת שלא ילך טעות, וכמו שעל הצלחות בנושאים מדיניים מדובר עליו, ואומרים לו כל הכבוד, על כישלון, בגל השני זה גם עליו. מה שרציתי רק להגיד, היום דיברתי עם בן אדם מאוד בכיר במשטרת ישראל, ואמרתי לו משפט שגם חשוב להגיד אותו פה. מי שמרים את ידו על כוחות הביטחון וההצלה של מדינת ישראל, צריך לגדוע לו את היד. לא ייתכן שיקו שוטרים והדבר הזה ייתקל באיזושהי הבנה. לא יכול להיות שבהפגנה שמאות מכים שוטרים ומתייחסים אליהם באלימות, יהיו כמה 12, 13 עצורים. אם הם היו חרדים, אתיופים או ערבים, היו קוראים אותם. בואו נראה את הסרטון, חברים, בואו נראה את הסרטון אלימות נגד שוטרים אתמול במחאות. היה שם ממש שוטר שאף לכיוון הקיר, לכיוון החומה. פשוט אני לא... אין אמצעים לפיזור הפגנות. הנה, נותן... אפילו מכתזיות, אה? לא מכתזיות, לא רימוני אלם. אבל עלי, איך אתה מסביר את זה שמשרד הבריאות אומר שאין חולים מאומתים באותה מחאות? מה זה משנה אבל? אני חייב לציין שאני לא מכיר את זה, אבל אני אבדוק את זה. יערה, אבל מה זה משנה? אז אין עכשיו, בעוד שבוע יהיה, בעוד שבוע... יש, צריך שתהיה האחדה. אותו חוק לכולם, כמו שהחרדים כרגע נדרשים להישאר בבתים, כמו שאתה לא יכול ללכת להתפלל, פה, כל הדברים האלה, האחדה. דרך אגב, גם בסיפור של אומן צריך להיות חד משמעי. כולם צריכים לשאת בנטל ביחד, אותו דבר. אם בן אדם מהיישוב רואה שמצד אחד הם מתכנסים, בסדר, אז פה אין ושם יש. אתה לא יכול לספור את זה, אתה גם לא יכול לדעת מה יקרה בעוד שבוע. הדבר הזה צריך להיות מאוחד. הטענה הזאת שכל הזמן מעלים, שאומרים, אבל אין נדבקים. את מי זה מעניין? יש פה הגדרות. אבל אומרים הציבור החרדי בצדק, גם לגבי אומן. אנחנו רואים את מה שקורה בירושלים ובתל אביב. נכון, הם אומרים כרגע בצדק. ברגע שיש הפגנות כמו ההפגנות האלה, ואלה ההפגנות, אז תסבירי לי למה כמויות כל כך גדולות של אנשים. עלה לציע פתרון שמדובר ברצון לעשות שיהיה אנרכיה, ואז גם להאשים את ראש הממשלה. תסבירי לי. אני חושבת שיש פה איזה לופ. אני מכירה את האנשים שם, באמת, חלק מהם באמת, באמת חברים טובים שלי, אנשים אחראים, אנשים ממלכתיים. אני חושבת שהם נכנסו לאיזשהו לופ, לאיזשהו סוג של תחושה שמנסים להשתיק אותם, שמנסים לדכא. ואני אומרת, רגע, וזה בדיוק הפוליטיזציה שדיברתי עליה, כי היא מגיעה מכל הכיוונים. כרגע, בעת הזאת, צריך להרגיע לגמרי, להוריד לגמרי, צריך לתת הנחיה ברורה, חד משמעית, ככה נראה היום-יום, ככה נראה המרחב הציבורי שלנו. פה אנחנו עוטים מסכות, פה אנחנו לא עוטים מסכות, ככה אנחנו מפגינים או לא מפגינים. כרגע, אני לא מבינה בכלל מי מתיר את האפשרות הזאת. תקשיבו, אנחנו גם לא בבחירות. זה לא שיש פה איזה game changer מבחינת השמאל, כלום. זה רק להוציא כיתור. הלל, תסביר לי, אני, מה שאני שומעת פרשנויות וכו'. ראש הממשלה, אם הוא ייתן את ההנחיה, היועץ המשפטי יתנגד לדבר הזה, העניין יגיע לבג"ץ, בג"ץ יפסול. אז שיפטר אותו. בג"ץ יפסול, זה בסוף, זה בסוף השרשרת. ושיעביר פסקת התגברות. יש איזה רוב, יש איזה רוב בכנסת, למה הוא לא הולך על זה? אז בי, יערה, בסופו של דבר אנחנו תמיד נחזור לאותה נקודה. למה ראש הממשלה לא עושה את זה? יש אנשים חכמים ממני שכתבו למה אתה מצביע ימין ואתה מקבל שמאל. יש ראש ממשלה בישראל, ראש ממשלה ימני, שבכל רעיון הוא דואג להדגיש שאף פעם לא היה לו רוב כדי ליישם את מדיניות הימין שלו. אז או שאנחנו עם לא מספיק טוב, שלא יוצא מספיק לבחור נכון בקלפי, או שהגיע הזמן להפסיק לתת תירוצים ולהתחיל למשול. תפקידה של ממשלה זה למשול. אם אתה עכשיו רוצה לאכוף את הסדר הציבורי, יש לך שוטרים, יש לך גם צבא שבמקרי קיצון יודעים לבוא ולהתערב, ולא רק לעשות בדיקות קורונה, גם לאכוף את הסדר הציבורי, כמו שהיה למשל באירועים של מזג אוויר קיצוני בשלג בירושלים. בשביל זה יש רשויות אכיפה. טוב. בסופו של דבר, רשות אחת
היא למען השנייה, ולפעמים גם מגבילה את השנייה. חברים, מצטרף אלינו בשיחת זום, פרופסור סלמן זרקא, מנהל המרכז הרפואי זיו. שלום, פרופסור זרקא. חל הצהריים טובים. טוב, בוא נדבר איתך ככה על מה שקורה במגזר הערבי. אנחנו רואים מרבית הערים האדומות משתייכות למגזר הערבי, ואיך אתה מרגיש ככה בשטח? אנשים נהנים להנחיות, שומרים עליהם? אני חושב שאנחנו נמצאים במצב בעייתי בכל המדינה. כבר לצערי הרב זכינו במקום הראשון העולמי. לצערי, אתמול נשבר השיא ויש מעל 1,000 מתים. מצבנו לא טוב, צריך להכיר בעובדה הזאת. גם אם יש לנו בעיות ממוקדות בחלק מהמגזרים, ככלל במדינת ישראל הקורונה מכה בנו, מחלקות האשפוז מלאות, אצלי בזיו מחלקת האשפוז כבר מלאה ואני צריך לפתוח עוד אחת, כך גם בבתי החולים השכנים, יש לנו חולים מונשמים, אתה רואה את החולים, אתה רואה את המשפחות ואתה לא מבין איך עדיין הציבור לא מבין שהגיע אלינו וירוס, הבאנו אותו מחוץ, עדיין מייצר לנו אתגרים מאוד גדולים, יש לנו לצערי הרבה תחלואה וגם הרבה תמותה, ואנחנו מחויבים כולנו לעשות בשביל לעבור את התקופה הזאת. אין דרך אחרת, הכללים ברורים, הנחיות ברורות, מה הציבור צריך לעשות לגמרי ברור, ערבים, חרדים, יהודים, דרוזים, כולם, כולנו צריכים לעבור את זה. אתה יכול לתת לי נתון תפוסה אצלך? אתה אמרת שאתם מלאים לגמרי. מה מבחינת תפוסה? כמה אחוז תפוסה? אנחנו כבר מעל 100% במחלקת הקורונה. יש לנו 6 חולים מונשמים. בסוף שבוע כבר התחלנו להיערך בשביל לפתוח מחלקה נוספת. הרי הסיפור הזה של הקורונה הוא סיפור מסתכלים עליו לא רק במחלקת הקורונה, אלא גם במחלקה הפנימית, אלא גם במחלקת טיפול נמרץ. בעיקר זה משאבי כוח אדם שמפוזרים במחלקות האלה, ומצבנו בחלק הזה, בכל בתי החולים, אנחנו כבר לקראת הקצה. וככל שלא נתעשת כולנו ונוריד את התחלואה בכל המקומות, ובטח החולים שמגיעים לבית החולים והחולים הקשים והמונשמים, מצבנו יהיה חלילה וחס דומה לאיטליה ולספרד, שלא נוכל לטפל באנשים. הצוות המצוין בזיו ובכל בתי החולים עושה עבודה אדירה, עבודה קודש. כולנו במלחמה, ואנחנו רואים את החולים, רואים את המשפחות, אבל אנא, תושבי ישראל היקרים, אנחנו צריכים אתכם. לבד לא נוכל לנצח. לא בכדי הסיסמה, ביחד ננצח. תשמע, הזעקה שלך נשמעת, וצריך גם להגיד תודה לצוותים הרפואיים, באמת מכל הלב, על כל ההשקעה, על כל הדברים שאתם עושים. מה אתה שומע מהמשפחות שמגיעות אליכם? אני שומע מהמשפחות את הקושי להתמודד עם המחלה. אני אומר, זה לא... שוב, התהליך הזה שצריך להיות מרוחק 2 מטר לפחות, ולשים מסיכה, אני כרגע הורדתי אותה, אני באוויר הצח ולבד, ולהקפיד על היגיינת ידיים, אכן זה מורכב, זה לא פשוט. אנחנו אנשים חמים, אנחנו רגילים לצ'פחות, רגילים לחיבוקים. אני לגמרי מבין את זה, אני מזדהה עם זה. אבל זה, אנחנו לא עושים את זה מבחירה, אנחנו עושים את זה בלי תברירה, אנחנו חייבים לעשות את זה. אני שומע את המשפחות עם הקושי שלהם, אני שומע על הקושי בבידוד, בהחלט קשה להיות בבידוד במשפחה חרדית, עם מעט חדרים, או משפחה ערבית, והמדינה בנושא הזה מנסה לעזור עם מלוניות, אבל בשביל זה צריך שכל הציבור יענה. אי אפשר להישאר בבית בחדר לבד ולהגן על המשפחה, בואו למלונית, בואו תצאו החוצה. זה לא יהיה סביר שנעבור לכל מיני תרגילים, נשים את הפלאפון בצד ונצא לחצר ונצא לבית ונצא לשוק. זה בהחלט פצצה מתקתקת. מי שיוצא חיובי ולא מקפיד על הנחיות ונשאר בבית, אין לי מילה חוץ מאשר הוא מפזר את הווירוס לכל האנשים שבא איתה במגע. אחריות הדדית, אחריות אישית, אין דרך אחרת. אני ליבי עם המשפחות, ליבי עם האנשים. אני אומר בכל מקום, ויש כאן תרבויות שונות, ויש קשיים שונים, ואני ער לקשיים במגזר החרדי, ואני רואה את הקשיים במגזר הערבי, ואני לגמרי מודע לזה. ולכן אנחנו מנסים להתאים את התוכניות ולהתאים את ההנחיות,
בשביל שיאפשר לכולנו, לכל התושבים, לעשות את הדברים שצריך לעשות אותם. פרופסור זרקה, פרופסור זרקה, אני מנסה להבין, אתה חושב שבמגזר החרדי והערבי, אחוז ההידבקות הוא גבוה יותר בגלל הצפיפות שבה הם חיים, או בגלל חוסר הקפדה על הנחיות? אני חושב שהדברים הם מחוברים והדברים הם מורכבים, ולי אין אצבע שאני מפנה אותה לאזרחים, אני לגמרי מבין אותה, ואני מנסה גם מול משרד הבריאות, בעבודה עם משרד הבריאות, וגם עם פרופסור גמזו, לחפש את הדרכים בשביל שאנשים יכולים לקיים את ההנחיות. אני לגמרי מבין כשיש מישהו שהיה מגע של חולה מאומת, ואין בבית, כל הבית זה שני חדרים או שלושה חדרים, אבל יש 12 נפשות, יהיה קשה להתמודד בתוך הבית. יש סיבות אובייקטיביות. ברור, ברור. יש דברים שהם דברים תרבותיים, ברור. כמו התפילה המרובת אנשים, כמו החתונות במגזר הערבי, כמו החתונות במגזר החרדי. אני לגמרי מבין ומודע. אבל יחד עם זאת, מה שאנחנו מנסים בתוכנית הרמזור, זה לנסות ולא לעשות כל הארץ מלחמה. אלא לנסות ולמצוא את האזורים שמצבם יותר בעייתי, לרכז לשם את הסיוע של פיקוד העורף, של המשטרה, של כמות הבדיקות, לעזור לראש הרשות, לעזור לאזרחים בשביל שמצבם יהיה טוב יותר. אתה בעד סגר? להבדיל מעגל הראשון, הרעיון בתוכנית הרמזור, כן. זה לעבוד לפי אותו מקום שיש בו יותר סיכון ויותר הדבקה. אין כאן, אנחנו לא מפנים אצבע מאשימה לאף אחד, אנחנו רוצים לעזור, המשרד רוצה לעזור, ברור. הפיקוד העורף רוצה לעזור, ברור. ואנחנו מנסים למקד את העזרה איפה שכרגע אדום, בתוך תקווה שהפוך לצהוב ולירוק. פרופסור זרקה, לסיום, אתה בעד סגר, סגר בערים האדומות, אולי סגר כללי? אני חושב ששילמנו מחיר כבד על הסגר הכללי בגל הראשון, ויכולנו להצדיק אותו כי היה הרבה לא נודע. אבל אנחנו כבר... יש לנו ניסיון, למדנו מעצמנו ולמדנו מהעולם. לא יהיה נכון לסגור את כל המדינה באופן הרמטי, בגלל שיש תחלואה שאנחנו יודעים למקד אותה באותם נקודים. שמגיעים לסגר, זה הכלי נשק האחרון שאתה משתמש בו, לא בשביל לפתור את הבעיה, כן. אלא בשביל לעצור אותה, לאפס אותה, מתוך תקווה שיום אחרי הסגר נחזור לקיים את ההנחיות, וככה לא נגיע לאדום מחדש. הדברים ברורים, פרופסור סלמן זרקה, מנהל המרכז הרפואי, זיו. תמסור חיבוק גדול ותודה מאיתנו לכל הצוות הרפואי וכל האנשים שעושים את העבודת קודש הזו. תודה. תודה רבה, אני אחבק אותם במגבלת הקורונה. ברור, ברור. מרחוק. כל טוב, תודה רבה. תודה. משפט כאן. אני חייבת להגיד משהו. כן. ניצן הורוביץ צייץ שהדבקה בהפגנות לא קיימת, והוא מביא את דוקטור ארי קס, מנהל המחלקה לחיסוני שגר, ושלחתי את זה לאחד מחבריי הטובים בסורוקה, אחד הרופאים הכי בכירים בארץ. שמעתי אגב עוד מישהו להתראיין אומר דברים דומים. אז תקשיבי מה הוא אומר, כן. פרופסור גדעון סער. איש לא יודע מי השתתף בהפגנה, איש לא בודק אותם. חלק גדול הם אנשים צעירים שהם נשאים אסימפטומטיים, שמדביקים אחרים, חלקם אפילו סימפטומטיים, אבל לא הולכים להיבדק כדי שלא ישימו אותם בבידוד. רבם המכריע מחלים אחרי מחלה קצרה, ובינתיים הדביקו אחרים. ולכן אנחנו לא יודעים כלום, והתירוץ הזה הוא פשוט לא רלוונטי. הסיפור הזה שעומדים וצועקים, הם לא מדביקים, זה לא השאלה. מדביקים, לא מדביקים, צריך שיהיה פה חוק אחד לכולם. פשוט האחדה של החוק, האחדה של האופן שבו אנחנו משתמשים בקורונה, במרחב הציבורי. תודה חברים, אנחנו יוצאים לפרסומות, הפסקה קצרה, אנחנו מיד חוזרים. חזרנו, ארי גלר מצטרף אלינו, מה העניינים? אהלן. לא נספיק אהלן. לשמוע הרבה היום, אבל תכף... אני אאזין. טוב, תכף אנחנו נדבר עם אלדד בק, ואז אנחנו חוזרים. אלדד בק, ישראל היום מצטרף אלינו, שלום. ערב טוב לכם מחיפה. אתה בחיפה? ברוך הבא לישראל. חן, סוף סוף. טוב, בוא נדבר קצת אירופה, סרביה, קוסובו, הסכמים חדשים עם מדינת ישראל, בשורות טובות. מה זה אומר לנו?
תראי, עצם העובדה שמדינה מוסלמית ראשונה תפתח שגרירות בירושלים זה דבר מאוד מאוד משמעותי. היחסים עם קוסובו, גם מבחינה היסטורית, הם מאוד מאוד חשובים לישראל. צריך לזכור, רוב האוכלוסייה כיום בקוסובו זו אוכלוסייה אלבנית. האלבנים, למרות שהם שיתפו פעולה עם הנאצים, הגרמנים בתקופת מלחמת העולם השנייה, היו לא מעטים מהם שהצילו יהודים, ואלבניה למעשה, שטחי אלבניה, הייתה המקום היחיד באירופה הכבושה, שמספר היהודים בתום המלחמה היה גדול. אלדד? נקטע לנו הקשר עם אלדד, ודווקא דברים כל כך חשובים הוא אמר. אלדד הוא בכלל... כל כך טוב, ננסה לחדש את הקשר. ארי, מה העניינים? מה שלומך? אני סטנדרטי, סביר. תובנותיך. מאיפה להתחיל? בוער במגזר החרדי, קודם כל, אנחנו כל היום עוקבים אחרי הדבר הזה. אגב, אני מבינה לליבם לחלוטין, אני אומרת את זה בכל שידור, הם הפכו להיות שק חבטות של התקשורת הישראלית, הם הפכו להיות שק חבטות גם של גורמים אחרים. לא ברור לי למה, יש לי הרבה ביקורת על גמזו. מצד אחד אני רוצה כאילו להגיד, אוקיי, הוא צריך להמשיך בתפקידו ולתת לו את הזמן, מצד שני יש לי המון ביקורת אליו. המכתב שהוא שלח לנשיא אוקראינה, שיש שם נגיעות שיכולות להתפרש כאנטישמיות במקומות אחרים, מי שלא מכיר את הדברים, כן? ועקף את ראש הממשלה, ואחרי זה התראיין בידיעות אחרונות, ואמר, אני שני לראש הממשלה, ובמקום אחר פורסם שהוא חושב גם להתמודד בפוליטיקה. כל האהבה התקשורתית הזאת אצל גמזו גורמת לו, מסיבה לו נזק אדיר, אדיר, אדיר. וליבים באמת עם המגזר החרדי וגם עם המגזר הערבי, באמת, הפכו להיות שק חבטות. תראי, אני חושב שמה ש... תראי, קודם כל מה שתיארת הוא נכון. אני חושב שמה שקרה פה זה שמאז הסיום הגל הראשון, כולם יצאו פה לאיזה קייטנה שאת יודעת, כאילו האירוע נגמר, ואף אחד גם לא לקח אחריות. עכשיו, איפה בעצם בעיניי התחילה, את יודעת, המצב שאנחנו מגיעים אליו היום, זה העובדה שהתחילו כל, לצורך העניין, הפגנות, או לא משנה, כל מגזר דאג לעצמו ואמר לו, זה לא הורס את הרתימה של הכלל. וככה מצאנו את עצמנו עם המון המון מגזרים שמאבדים אמון ומוצאים את עצמם. אני שמעתי שיחות גם של אנשים מרשויות חרדיות מול משרד הבריאות, גם לא היום, לפני חודש ויותר, שהם מתארים את מערכת משרד הבריאות. זה עוד לפני כניסתו של גמזו, אבל גם גמזו ראינו שזה דווקא, זה איכשהו, הלהבות נהיו יותר גדולות מאז שהוא נכנס. אבל שהם אומרים ומתארים שהמערכת לא מקשיבה, והמערכת עובדת עם יותר מדי כוח, והמערכת מנחיתה הוראות במקום. במקום לתת לרשויות ולכוחות הפנימיים שפועלים שם לעשות את זה. אין הידברות. ואין הידברות. ואם לקחת את גמזו כסמל של הדבר הזה, אז צריך לומר, גמזו, באמת, כשאנחנו מסתכלים על הרזומה שלו, הוא מקצוען על, הוא פייטר, הוא נחוש, הוא מדבר, הוא כאילו כולו עם מוטיבציות טובות. אבל הוא פשוט לא מדבר את השפה של החרדים, הוא לא מצליח לרתום אותם, וזו המציאות שאנחנו רואים, ואם אתה לא מצליח לרתום אותם, אז זה לא משנה כמה שאתה, כמה העילה הרפואית שלך וכל הדבר הזה, זה גם לא רלוונטי, כי לא הכל הוא בריאות או לא בריאות, יש שם עניינים כן. טכניים. ופה, הוא, לצערי, הוא מפספס בגדול את הציבור החרדי. אני חושבת שהוא לא מבין את השפה, קודם כל, לא את השפה הערבית, ולא את השפה החרדית בישראל, והוא מפספס תרבותית, אני אמרתי את זה, יש משהו באופן שבו גמזו מדבר, שהוא משדר מאוד מאוד סוג של התנשאות, כן. וסוג של נתק רגשי, במקום, תראו, שני הציבורים האלה התנהלו למופת, תזכרו, בני ברק עם האלוף רוני נומה, נכון. תקתקו את הגל הראשון ברמות, שבאמת זה ציבור שצריך... להוריד בפניו את הכובע, כי הוא גם ציבור שקשה לו לעשות את זה. זה לא אנחנו שחיים בדירות יותר מרווחות ובאיזשהו אופן יכולים לעשות את זה. ציבור שבשבילו בידוד זה באמת לשתק את כל הבית. כן. ומשהו מתפספס פה. אני חושבת שבכלל, גם אנחנו, כל השיח התקשורתי, הציבור הישראלי מתפספס לגמרי. תראי, אם אני לא הייתי בארוחת שישי אצל המשפחה שלי חצי שנה, כדי לשמור על המשפחה שלי, על ההורים שלי, ואני רואה את המחאות האלה, ואז אני שומעת גם, את יודעת, מנגחים אותנו עיתונאים וכל מיני אנשים כזה, ושואלים לנו, מה אתם, אין נתונים ואין זה וזה, אבל הנראות, זה פשוט, אי אפשר להכיל את כל הדיסוננס הזה.
אנחנו מסיימים עוד מעט, אנחנו, כן, אנחנו לקראת סיום. משפט לסיום, ארי? זה הסיפור, הנראות, ומהרגע שנתניהו, ובוא נלך, את יודעת, תמיד תוקפים, אוהבים לתקוף את נתניהו, אבל לא נתניהו, מהרגע שההנהגה ויתרה על ההפגנות, על הנראות הזאת, היא איבדה את הקייס. ארי גלר, דינה דיין, תודה שהייתם איתי היום, ותודה לכם שצפיתם. אנחנו כאן מחר, גם בשעה 4, זמן כנסת, מהכנסת, ממשכן הכנסת, לא מכאן. אחרינו, המבזק החדשות, תשארו עמנו.